שחרור החטופים לא יגיע על ידי כניעה ומתן פרס למפלצות שרצחו, שרפו, טבחו, אנסו, חטפו נשים, ילדים, גברים, מבוגרים וגם חיילים. אלה שמבקשים לחלתנו, אלא יגיע אך ורק על ידי לחץ צבאי ועמידה אחרי המטרות המוצהרות שאיתן יצאנו למלחמה. לחץ שיביא את החמאס לנקודת הכרעה מוחלטת. אין סיוע הומניטרי במקום שבו האנושיות איננה קיימת. רק הגברת הלחץ, הפסקת אספקת החשמל, הדלק והמים יביאו להכרעה, או כמו שנאמר רבות, בעזה יש רק חטופים ישראלים חפים מפשע. היסוד הראשון והחשוב מכל הוא שעסקה של פדיון שבויים חייבת להיבחן על פי טובת הכלל בטווח הקצר ובטווח הארוך בסוגיות של ביטחון לאומי. כאשר הכלים הנדרשים לקבל החלטות והכרעות כבדות משקל והרות גורל מעל אלה נתונות בידי הממשלה וגורמי הביטחון, אנו מחזקים את ידי ראשי הקבינט ומחזקים את ידי לוחמינו הנלחמים באומץ ובעוז ונשארים קלו ומהריות גברו, וכמובן מחבקים את המשפחות האצילות והיקרות שחולמות ופועלות מדי יום למאמצים להביא את יקיריהם. ומעל בימת הכנסת אני רוצה להודות לאחינו בתפוצות הרבות ברחבי העולם שנושאים יחד איתנו את המאבק לחירותנו. אחינו אשר תורמים מכספם, מזמנם, למען חיילי צה"ל, כאן, מכנסת ישראל, אחים יקרים, אנחנו מרגישים את הדאגה והלב החם שלכם, וקורא לכם להמשיך ולהתפלל לשחרורם של החטופים ולשלומם של חיילי צה"ל, ויחד איתנו לזרוק את זעקת החטופים ולהדהד אותה בכל זירה אפשרית.